אז אני אושרי תמם, יש לי משרד לאדריכלות, לבתים פרטיים בעיקר. אני הגעתי לאורלי אחרי המון מחשבות, וגם פגשתי ושוחחתי עם כמה יועצים, ועם אורלי הרגשתי חיבור לפני שהכרתי אותה עוד במדיה. שמעתי הרבה דברים שהיא העלתה וסיפרה, וממש הצלחתי להתחבר. אני בחרתי לקחת את אורלי לליווי מתמשך של כמה וכמה פגישות, שבהם בעצם עבדנו על כל ניהול תהליך המחירה, השלבים, השאלות שצריכים לשאול, איך לחוות את הלקוח, וממש ככה עברנו שלב אחרי שלב. מה שאהבתי בחלק מהפגישות, גם תרגלנו את הדברים ועשינו ככה כל מיני סימולציות ושיפור בתהליכים. החוויה האישית שלי מאורלי היא סופר כיפית ומענה ומצחיקה ומלמדת מאוד. אני כבר אחרי המפגש הראשון או השני מיישם דברים ורואה את השיפורים שחלים אצלי וגם בסגירת העסקאות.